טוב, בעזרת השם היום נלמד שיעור מיוחד לראש השנה, שבעזרת השם נכנסים לשנה החדשה בעוד שבועיים וכמה ימים. ובראש השנה הבא עלינו לטובה, כל אדם מישראל וכל העולם כולו יעברו לפניו כבני מרום. הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם מסוף העולם עד סופו, גם את הבהמות, גם את החיות, גם את הנשמות שנפטרו מן העולם ולא היו וכבר עברו מן העולם, דן אותם ומעלה אותם מדרגה ומוריד אותם מדרגה מגן עדן. והיום הזה, תחילת מעשיך, זה היום שכל אדם שעובר את ראש השנה נקבע לאדם כמה יחיה, איך יחיה, מה יהיה לו צער, סבל, איסורים, פרנסה, ילדים, הכל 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 הכל. השאלה היא, מה קורה בראש השנה? מה זה היום הדין הזה? ומה זה הספרים שנפתחים בראש השנה? כולנו יודעים שיש לנו ספרי חיים וספרי מתים. כל התפילות שלנו זה זוכרנו לחיים, כותבנו לחיים, מלך חפץ בחיים, בספר חיים, ברכה ושלום. הכל זה על ספר החיים. מה זה המושג חיים? מה זה המושג מתים? מה זה ספר חיים ומה זה ספר מתים? מה זה ספרן של צדיקים? מה זה ספרן של בנונים? ומה זה ספרן של רשעים? אז בואו תקשיבו. זה אחד הנושאים מאוד מאוד מרתקים שכדאי לדעת אותו. מה בדיוק מתחולל בדין של ראש השנה? שיבוא עלינו לטובה וכל ראש השנה שעברנו עד עכשיו. יש לנו שלוש ימי דין שיש לאדם. ביום הדין של כל שנה ושנה יש דין, כשאדם נידון באותו יום של ראש השנה. יש לנו יומיים של ראש השנה שכל העולם כולו נידון. יש עוד יום דין שאדם נידון. מתי זה? בשעת פטירתו של האדם. דנים אותו על כל מה שחטא, על כל מה שעשה, איפה הסתובב, מה פעל לטוב ומה למוטב. דין שלישי זה יום הדין הגדול והנורא, לעתיד לבוא, ביום שהקדוש ברוך הוא צרפתי את השלישית באש, כתוב שכבחון את הכסף וכבחון את הזהב בזכריהו ד', זה לעתיד לבוא, זה אחרי שהעולם מסתיים, אז הקדוש ברוך הוא ייקח את כל העולם כולו, את כל הדורות, וידון את המתים ואת החיים, על כל העבירות שבן אדם עבר, ועל מה שהזכויות שעשה, שהתחשבן עם כל השנים. ואז בסוף רק מי שישאר זה בקושי שלישית, וגם את השלישית הוא יצרוף, כי צרוף הכסף וכצרוף את הזהב. אז אנחנו רוצים לדבר היום על הדין של ראש השנה. מה בדיוק קורה בראש השנה? אז בואו נתחיל בגמרא בראש שנה ט"ז עמוד ב', ובואו נלמד אותה ביחד ונראה את המחלוקת הראשונים שדנים בנושא הזה. מה זה בדיוק ספרי צדיקים, ספרי בנונים וספרן של צדיק, ספרן של רשעים. אז בואו תראו. הגמרא אומרת, בראש שנה דף ט"ז עמוד ב', אמר רבי קרוספדייק, אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, ואחד של צדיקים גמורים, ואחד של בנונים. צדיקים נחתמים לאלתר בראש השנה לחיים, רשעים נחתמים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה, בינוניים תלויים ועומדים בין ראש השנה ליום כיפור, עשו תשובה נחתמים לחיים, לא עשו תשובה נחתמים למיטה. אז עוד הפעם, בראש השנה הצדיקים נכתבים מיד, נכתבים ונחתמים מיד לאלתר לחיים, והרשעים מיד, הם לא צריכים לחכות ליום כיפור, יום כיפור זה רק לבינוניים. מה זה בינוני? תכף נראה. מה זה צדיק? תכף נראה. וגם מה זה רשע? אבל בינתיים אנחנו מבינים של מה זה בינוני, זה מחצה על מחצה, 50% 50-50. עשו תשובה נכתמים לחיים ונחתמים ביום כיפור, לא עשו תשובה, חס ושלום נכתמים למיטה. כל המפרשים שואלים שאלה אחת, שאלה נוקבת מאוד, שצריך להבין. איך זה יכול להיות? נתנאל, בבקשה להיכנס, זה מפריע.
או לשבת בשיעור. כל הראשונים שואלים שאלה, איך זה יכול להיות שאנחנו רואים צדיקים, עם כל צדיק וצדיק, היה נכתב לחיים, איך צדיקים נפטרים במשך השנה? איך הבן ישחי, הבבא סאלי, האריז"ל, הרמ"ק, כל גאוני העולם, הבן ישחי שעוד יומיים ההילולה שלו, כל גאוני העולם, איך הם נפטרו? מה שייך גם מה? צדיק עכשיו יישאר צדיק, הוא יחיה לנצח? והרשעים, והרשעים לעומת זאת, הרשעים לעומת זאת ממשיכים לחיות. אם אתה אומר שרשע זה אדם שעושה עבירות, אדם ש, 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 שרובו עבירות, איך שתקרא לזה, אז איך זה יכול להיות שהוא עדיין ממשיך לחיות? איך הם חיים בשלוותם? איך הם יש להם בתים, עושר, נכסים, אוניות? הכל יש להם, איך זה יכול להיות? לא מסתדר. דבר נוסף, אז כדאי להבין, אז קודם כל, מה זה צדיק ומה זה רשע ומה זה בינוני. ותקשיבו טוב, כי ההגדרות פה מאוד מאוד דקות, לכן צריך ריכוז, אז תהיו איתי. מה זה בעצם המושג חיים? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכ"ה באלול. אחרי שישה ימים ברא את האדם ביום השישי ויפח באפיו נשמת חיים. שם בו את הנשמה שהייתה כלולה בכל נשמות ישראל. ואמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, מעץ הדעת לא תאכל, לא תיגע בו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. זאת אומרת, בתוכנית של הבריאה לא היה אמור להיות מוות. בתוכנית של הבריאה היה צריך להיות רק חיים לנצח. ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, גזר על עצמו מיתה. מה זה מוות ומה זה חיים? האם כל השבעה וחצי, שמונה מיליארד אנשים שחיים בעולם הזה, הם נחשבים חיים? וכל אלו שלא איתנו כאן ולא נושמים או לא חיים במובן, הם מתחת לארבע אמות, הם נחשבים מתים? אז בואו נראה. מה זה בעצם גם כן צדיק? ומה זה בעצם רשע? אם אנחנו מבינים שצדיק זה אדם שעושה מצוות, אדם חושב שצדיק זה מישהו שכל היום לומד תורה, כל היום מתפלל, כל היום עושה חסדים, כל היום מקובל, אלקי, לא ראה, לא עבר עבירה מימיו. ורשע זה מי שכל היום חוגג ועושה עבירות. האם זה ככה המצב? בואו נראה. אז אני מבקש, בואו תהיו בריכוז, לא לשאול שאלות ולא לדבר, אנחנו כרגע בריכוז. אז בואו אני רוצה להקריא לכם מה שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק ג' בהלכה א' הוא כותב שכל אדם מישראל יכול להיות צדיק ויכול להיות רשע. אם אדם יש לו רובו עבירות, הוא רשע. רובו מצוות, הוא צדיק. בינוני מחצה על מחצה הוא בינוני, וכל אדם בידו להטות את הכף לכף זכות או לכף חובה על ידי תשובה ומעשים טובים. בהלכה ב' הוא כותב, אדם שעוונותיו מרובים מזכויותיו, מיד הוא מת בראשו. יש לו עוונות יותר מהזכויות, מיד הוא מת בראשו, שנאמר על רוב עווניך. וכן מדינה שעוונותיה מרובים, מיד היא עובדת, כמו זעקת סדום ועמורה כי רבה. וכן כל העולם כולו, אם היה רוב עבירות, מיד הם נשחטים ונעלמים מן העולם. לפי העיר, לפי המדינה, וגם העולם כולו, אדם יכול להטות את הכף לפה ולפה. תראו מה קורה בהאיטי, במדינות מסוימות, קנדה, נשרפו ערים, עיר שלמה נמחקה, השם ירחם, סופות, צונאמים, רעידות אדמה, השם ישמו. ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות, ותקשיבו למילים, והשיקול הזה, איך מחשבנים מה יותר מצוות, מה יותר עוונות, מה יותר זכויות, אינו לפי הזכויות והעוונות, אלא לפי גודלם. יש זכות אחת שהיא כנגד כמה עוונות, ויש עבירה אחת שהוא כנגד כמה זכויות.
שנאמר וחוטא אחד יאבד טובה הרבה, ואין שוקלים אלא בדעתו של אל דעות, שהוא יודע איך עורכים הזכויות כנגד ההבנות. זאת אומרת, ואנחנו חשבנו שהמדד הוא 51 ו-50, כן? 51 ו-49, סליחה, כן? שיש רוב מצוות ו-49 עבירות, אז נלך לפי הרוב? לא, זה לא הולך ככה. יש עבירה אחת, שגם אם יש לך 20% עבירות, בעבירה אחת זינקת ל-79. ויש מצוות שגם אם לא הגעת ל-51%, יש לך עוד 31%, אבל יש מצווה שאתה מוסר נפש. יש מצווה שהיא מאוד גדולה וחשובה, שהעוצמה שלה היא יכולה להיות 80%. אז היא תכריע את הקו חובה. ולכן, רק האל ברוך הוא יודע להעריך ולמדוד מתי יש רוב זכויות ומתי יש רוב אמונות. לכן כשמסתכלים על בן אדם, אתה אומר, זה רשע, זה אתה אף פעם לא יודע. צדיק אחד יאבד בשביל אבון אחד. ורשע יכול לקבל חיים ולקבל שפע בגלל מצווה אחת. תכף אנחנו נראה, בואו נראה. בכוונה אני מכיר לכם את השלוש הלכות של הרמב״ם, שאז אנחנו ניכנס לבפנים. הלכה ג' כל מי שניחם, כשם ששוקלים עוונות אדם וזכויותיו בשעת מיתתו, כמו שיש את הדין, עכשיו מכניסים אותו למחשב, שוקלים בשעת מיתה של בן אדם, יש רוב מצוות או רוב עבירות, כך שוקלים עוונות כל אחד ואחד מבאי עולם על זכויותיו ביום טוב של ראש השנה. מי שנמצא צדיק נחתם לחיים. מי שנמצא רשע נחתם למיתה, והבינוניים תלויים ועומדים. עשו תשובה, נכתבים לחיים, לא עשו תשובה, נכתבים למיתה. הרמב"ם מצטט את הגמרא בראש שנה ט"ז עמוד ב'. כל המפרשים... ואז הוא ממשיך. לפיכך, צריך כל אדם שיראה את עצמו כל השנה כולה, חציו חיה וחציו זכאי. ואת כל העולם כולו, חציו חיה וחציו זכאי. עשה עבירה אחת, הכריע את כל העולם כולו, גרמת לעולם, שם ישמו. ועשית מצווה אחת, גרמת לכל העולם כולו להיות זכאי. נכון? ומפני זה נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה ומעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה עד יום הכיפורים יתר על כל השנה ולהתפלל בבתי כנסיות בדברי תחנונים ודברי כיבושין עד שיאור היום וירחמנו השם. כל המפרשים שואלים על הרמב״ם שאלה אחת, וזה באמת הרמב״ן פה, הרמב״ן בשער הגמול זועק זעקה שהכי מתבקשת. איך יכול להיות, ריבונו של עולם? לפי הרמב״ם, משמע, מה זה צדיק? מי שיש לו רוב מצוות. מה זה רשע? רוב עבירות, נכון? ואתה, והקדוש ברוך הוא לפעמים מטה את הכף לפה ולפה, גם לפי רוב המצוות וגם לפי הגודל של המצוות ולפי הגודל של העבירות. איך? שואל הרמב״ן. אז מה זה? מה זה צדיקים נכתבים לחיים? לאלתר? נכון, נכתבים לחיים, הרבה צדיקים מתו. כמה צדיקים מתו השנה? כמה יראי השם ויראי שמיים הלכו במירון, 45 צדיקים, חסידים ואנשי מעשה מכל העדות ומכל המגזרים. הבניין שנפל פה במיאמי, כמה אנשים איבדו, צדיקים, בחורי ישיבות שהלכו ללמוד בישיבה וחזרו לבקר את השוור שלהם. כמה אנשים מתו, שלוש בחורי ישיבה התרסקו במטוס. לפני שבועיים, בדרך לקברות צדיקים של הבעל שם טוב. איך יכול להיות? וכמה רבנים שנפטרו השנה, כמה הלכו לעולמם במשך כל הדורות, איך זה יכול להיות? אם צדיקים נחתמים לאלתר לחיים, צריכים לחיות. וכמה רשעים ממשיכים להרשיע מחללי שבת, בועלי נידות, אנשים שיש להם קריטות ואוכלים נבלות ושקצים ורמסים, איך הם עדיין ממשיכים לחיות? איך זה יכול להיות? ממשיכים לנסוע, ללנות, לטוס, לא קרה להם כלום, לא ראינו אותם בבית חולים, לא ראינו אותם סובלים צער ואיסורים, לא כלום, איך זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אז בואו תקשיבו מה אומר הרמב"ן, חידוש שאין כדוגמתו, ואז אנחנו נשאל איך זה הכל מסתדר. לפני כן, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, משער הגמול, הוא כותב על הגמרא קודם כל.
הוא שואל על הרמב״ם, וככה גם כן שואלים תוספות, איך זה יכול להיות שרשעים ממשיכים לחיות ולא מתו בראש השנה, והרשעים והצדיקים מתים, סובלים צער, ייסורים. אז אני חוזר על השאלה, מה זה חיים ומה זה מתים? האם חיים זה כל מי שחי? האם מוות זה כל מי שמת? או שיש אדם חי שהוא גם מת? אז בואו תקשיבו. שאלה שנייה, על מה אנחנו, על מה הדין בראש השנה? על העולם הזה או על העולם הבא? על מה דנים את האדם? על חיי העולם הזה שאנחנו אומרים זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למענך אלוקים חיים. זה על חיי העולם הבא שנזכה לחיות בחיי העולם הבא? או זה על חיי העולם הזה? אם תגיד שזה על חיי העולם הבא, נכון? אז למה אנחנו אומרים בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, וישועה ונחמה, גזרות טובות, נזכר ונכתב, ואנחנו לפניך, יש הרבה הרבה תפילות שאנחנו, משמע שזה פה בעולם הזה, נכון? אז בואו נראה מה הולך פה בדיוק. אומר הרמב"ן, אז באמת התוספות במקום, התוספות בראש שנה ט"ז עמוד ב' למטה, הוא שואל את השאלה הזאת, ולכן תוספות אומר, מה שנאמר ספרי חיים ומה שנאמר ספרי מתים, לא מדבר על העולם הזה בכלל, אלא על העולם הבא. זאת אומרת, אומר תוספות, שיכול להיות שרשע יזכה לחיות בעולם הזה 50, 70, 90 שנה, הוא עדיין עם האינפוזיה זוזו בבית אבות, רשע מרושע, אוכל לבלות וטרפות, הוא עדיין חי. אז מה זה חיים? איך הוא עדיין חי? הרי הוא נחתם למיטה, אמרת, לא? ויכול להיות שהצדיק סובל צער איסורים, או איבד, הלך בגיל 38, כמו אריזל, וגאוני העולם שמתו מוקדם, וסבלו צער, סבל איסורים, אבל נחתמו לחיים. איך? כי הכל זה חיי העולם הבא. לפי תוספות, מה הכוונה? לפי תוספות, אם נגזר לאדם מיתה, היינו שהוא לא יזכה לחיי העולם הבא. אז מה עושים לו? מונעים ממנו שהוא לא יבוא לבית כנסת, הוא לא יבוא לשיעורי תורה, לא יהיה לו רב, לא יהיה לו מי שידריך אותו, הוא לא יהיה לו חשק להניח תפילין ולא להתפלל. וכל זה יגרום לו למוות בעולם הבא. איזה מפחיד. וייתכן שאדם צדיק, ייתכן, אומר התוספות, שאדם צדיק יקבל מיטה חס ושלום. לא מחייב שמיטה בפועל, הוא יכול לחיות אבל בצער של עוני. פודים לו את המיטה בצער של עוני. Wow. תמיד על הדולר, תמיד מחפך, חי על תרומות, חי על אנשים, כל דבר קשה לו, אין לו כסף, אין לו פרנסה, צער, סבל, איסורים, תראה כמה צדיקים סובלים. אבל העולם הבא הוא קיבל חיי העולם הבא. הוא נחתם לחיים שהוא כל הזמן השם מזכה אותו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, השם מזכה אותו. אז השם יעשה את הכל בעולם הזה שיוכל להתקרב כמה שיותר לתורה ויראת שמיים, שיזכה לחיי העולם הבא. זה השיטה שתוסף. בואו תראו מה אומר הרמב"ן. אומר הרמב"ן, תקשיבו. באמת נחלקו הראשונים בביור הממרה זו, מה הדיון בראש השנה לעולם הזה או לעולם הבא. ואומר הרמב"ן ככה, סליחה, שנו חכמים ז"ל שלוש כיתות ליום הדין של צדיקים, רשעים ובינוניים, כן? אומר הרמב"ן, אומר הרמב"ן ככה, אלא כך היא עמידה, הנה. אלא כך היא עמידה, חוזר הרמב"ן, הרמב"ן שואל את השאלה ששאלנו, איך רשעים עדיין חיים בשלוותם, והצדיקים סובלים ומתים, מה איך זה יכול להיות? אומר הרמב"ן, אלא כך היא עמידה, יש אבונות שדינו של הקדוש ברוך הוא ומשפטיו אל הצדיקים, להיפרע מהם בעולם הזה, ויש מהם שהדין להיפרע מהם בעולם הבא. וכן הזכויות.
יש מהם שבעל הגמול משלם שכרו בעולם הזה, ויש שמשלם שכרם בעולם הבא. תקשיבו, אומר הרמב"ן, אני יודע שזה שיעור קצת עמוק, אבל תרחזו, תרחזו ראש, שתבינו על מה אתם מתפללים בכלל. אומר הרמב"ן, יש בעל הגמול, הקדוש ברוך הוא, שהוא נאמן לשלם שכרו. יש אבונות שיש אבונות שהדין הוא להיפרע מהם בעולם הזה. פה אתה צריך לקבל עונש. צער, סבל, איסורים, מחלות, השם ישמעו, מיטת בנים, כל מיני, השם ירחם. ויש כאלה שלהיפרע מהם בעולם הבא. יש זכויות גם כן. וכן הזכויות. יש מהם שבעל הגמול משלם שכרו בעולם הזה, משלם לך מזומן, קח ג'טסקי, קח אופנוע ים, לך תנה מהחיים, לך תקבל בית בברלי הילס, או בסאוד, על הים, לך תקבל מלונות, נדלן, עניינים. יש מהם שהוא קבל בעולם הזה קאש. השם משלם לך קאש, פה אין לך תפילין, פה קיבלת אהבהם, פה עשית חסד, פה צדקה. אז יש מהם שבעל הגמול משלם שכרם בעולם הזה, ויש שמשלם שכרם בעולם הבא. כשאדם חוטא כל השנה ומתלכלך באבונות, ומתגלגל בפשעים ועושה גם צדקות ומעשים טובים, נניח רשע, כל היום עבירות. אבל מדי פעם עושה גם צדקות, הרב מגיע אליו למשרד, נותן צדקה, בואו נתרום 1800, בואו אני אעשה סליחות, בואו נלמד תורה, בואו אני אבוא לשיעור. באים מעשיו לבני האדון הכל, הוא התברך שמו, שוקל את אותם מעשים מול אלו. כל השנה כולה הוא מתונף. אבל יש לו כמה מצוות שהוא עשה. שוקל את אותם מעשים מפני אלו, והצדיק שהוא צדיק גמור ממש, זוכה לחיים. וכן הרשע שדינו נותן לשלם לו שכר טוב בעולם הזה על העשה, ונחתם גם הוא לאלתר לחיים. שפוסקים לו חיים של שלום ושלווה ואושר ונכסים וכבוד לאותו רשע. נמצא זה צדיק גמור בדינו. תזכרו את המילה הזה בדינו. אומר הרמב"ן, מה שחשבת שנחשב צדיק, ומה שחשבת שנקרא רשע, forget about it. זה לא מה שבתווית, בהגדרה הכללית של צדיק ורשע. אלא על מה מדברים פה? מדברים צדיק נחתם לחיים, צדיק גמור, הכוונה צדיק בדינו. מה זה בדינו? השם עכשיו צריך לשלם לו, זה אותם זכויות, הוא ענה על הליסט. שיש לו זכויות שהשם צריך לשלם פה בעולם הזה, נכון? מה השם עושה? נותן לו, איך הוא משלם לו? כך, אין בעיה, כך מיליון דולר, כך 10 מיליון, לך תהיה אל נדלן, תקנה מטוס פרטי, משלם לך פה קאש. איך הגמרא מת, על זה בחר רבי עקיבא ואמר במכות דף ו' עמוד ב', אם לעוברי רצונו, לעושה רצונו, על אחת כמה וכמה. שמשלם פה, מזומן, כך, למה? כי זה חלק מהמצוות שאני צריך לשלם לך פה. איי, אז מה עכשיו דנתי אותך פה בראש שנה? אתה מלא עבירות. יש לך פה 150 אלף עבירות. סקילה, שריפה, הרג, חנק, הריתות, מיטות בידין. חביבי, אני חייב לשלם לו. אני חייב לשלם לו פה, למה? כדי לתורדו בעולם הבא, שמה הוא יקבל בום כרטיס כניסה ישירות לגיהנום. לא צריך לעבור... בום, שם הוא יקבל את הכל, ופה אני חייב לשלם לו. אז מה זה, אבל לגבי הדין, הוא נחשב צדיק גמור בדינו. הבנתם מה זה צדיק בדינו? הוא לא צדיק במעשים שלו. הוא כביכול נחשב צדיק שהוא נחתם לחיים, כי השם חייב לשלם לו פה. אז הוא צדיק בדינו. וייתכן שאדם צדיק, לומד תורה, מזכה הרבים, גאון הגאונים, חבר ספרים, פטיש החזק, עמוד ה... עמוד האש ועמוד הענן, משבר סלעים, מפוצץ הרים, משבר סלעים. אני אסביר עוד הפעם, יכול להיות צדיק גדול, מקובל אל הקיר, רב גדול, בן של הבבא סאלי.
אבל מה קרה? אבל יש לה עבירות שאני חייב לטפל פה, פה. חייב לטפל פה. אז מה השם עושה? גוזר עליו מיטה! אז לעניין הדין הוא יצא רשע בדינו. כי השם גוזר עליו מיטה, ואומר הרמב"ן, מיטה וחיים זה לא אם הוא נושם או לא נושם. מיטה ייתכן צר חולי, צר פרנסה, מיטת בנים ושאר הצרות. אז נמצא שיצא רשע בדינו. אתם מבינים איזה עומק? איזה מפחיד. יכול להיות הגאון הגאונים. מה, הבן של אבוחצירא שם אותו בתוך טיל, בתוך פצצה, העיפו אותו. אח של הבבא סאלי. גאוני העולם עברו תלאות, צרות, איסורים, מחלות, מוות. מה זה? בתי כלב, שמר רחם. אז יכול להיות. מזכים מהרבים, יש להם זכויות, חיברו ספרים, גאוני עולם, קובלים מלאכיים, מה לא ידעו? רבי עקיבא, לא סרקו אותו מסרקות של ברזל, כל 10 הרוגי מלכות, כל הצדיקים לאורך כל הדורות, על מה אנחנו מדברים בכלל? יש מישהו שיכול בכלל, אז איך זה יכול להיות? והרשעים ממשיכים. והרשע זה לא חייב להיות יהודי, זה גם גויים. איך נסראללה עדיין חי? איך אחמדינג'אד עדיין מקבל קהל? אני לא מבין. איך זה יכול להיות שהרשעים עם מסמור אבאז וכל חבריו, איך הם עדיין נושמים? אני לא מבין. איך זה יכול להיות? כי השם משלם להם פה חיים, כי הם יצאו צדיקים בדינם. הבנתם? והצדיק יצא רשע בדינו, כי יש עבירות חמורות שהוא עבר, או לפי דרגתו, שהוא חייב לקבל עליהם פה. וזה מה שדוד המלך, וגם משה רבנו, ואיוב, ועוד שאלו את הקדוש ברוך הוא מפני, מה? צדיק ורע לו ורשע וטוב לו, איך זה יכול להיות? למה צדיקים סובלים? איך זה יכול להיות? מפרוח רשעים כמו עשב ויציץ כל פועל לאבן. אומר דוד המלך, להישמדם עד עד. השם נותן לו פה, תפרח, תפרח, תמשיך. להעבידו על פניו. להעבידו על פניו, להעבידו. פניו ישלם לו, למה? ואז אנחנו לא מבינים מה קורה, איך זה יכול להיות שהרשע עדיין... איך אמר רבי שמעון בר יוחאי בסבת למדנת ליהודה בן גרים, יש על עדיין לרשע הזה בין החיים. נתן בו עינם, עשה לו גל של עצמות, תגיד לי, אתה עדיין חי אתה? ורות זה היה צריך לסבול 13 שנה במערה. ורבי סבא 13 שנה של צער ואיסורים. ותנאים והמוראים, מה הם לא עברו? מה הם לא עברו? דבר איתכם צער של עשרות שנים שאין להם מה לאכול. איך זה יכול להיות? יודעים את כל שמות הקודש, יודעים, לומדים מהבוקר, לא פסיק פומה מגירסה. איך זה יכול להיות? אז אנחנו באמצע סרט. אנחנו לא מבינים, אדם נכנס באמצע סרט לקולנוע, או לא יודע מה עשה וזה, הוא שורף לו את הבית, הוא יורה בו, הוא גונב לו, הוא זה, בו. ואתה רואה, האדם הרשע עדיין נמצא. אתה לא מבין, בוא תקרא לפני כן, בוא תראה מה הוא עשה לו לפני כן, בוא תראה, הוא אדם באמצע סדרה. לא רק ל-2-3 פרקים הראשונים, כן? אז לא מבין, אז אנחנו לא מבינים, איך זה יכול להיות? איך אלה מתו במירון, תגיד לי, איך? בשיא הקדושה, בשם האלוקים, בהדלקה של תולדוסרון, איך זה יכול להיות? ואלה מקרלין, ואלה... איך, מה, מישהו יכול להסביר? וסביבך נשארה מאוד, אומרת הגמרא בבא קמא דף נון, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקיו כחוט השערה, אז מי יכול לעמוד בדינו? אז זה הרמב"ן. אז עוד הפעם אני חוזר. לפי הרמב"ן, משמע שצדיק ורשע זה לא לפי מחצה עבירות ומחצה מצוות. יכול להיות שאדם יש לו זכויות הרבה, אבל הוא יצא רשע, הכוונה לא רשע בתיל אלא בתווית, אלא הוא רשע בדינו, כי הוא נחתם למוות ולצער ולאיסורים ולמחלות. וייתכן שאותו רשע הוא מפוצץ עבירות. מלא עבירות. עשה את כל העבירות, חוגג גויות, השם ירחם, מחלל שבת, מבזה רבנים, מבזה את המועדות, מבזה, השם ירחם. אז איך הוא עדיין חי, תגיד לי, הכלב הזה? איך? איך יכול להיות? השם מעריך פה, ערך אפיים, מעריך פה לרשעים ולצדיקים, השם מחזיר את כולם בתשובה. אבל, אז איך הוא עדיין, אבל איך הוא עבר את ראש השנה, תגיד לי? היה לי אחד בקהילה, אני זוכר.
אושן סיטי. אמר לי, הרב, אתה כל הזמן מפחיד אותנו, לפני עוד שנה, ספרי חיים, ספרי מתים, הנה, עדיין חיים. הנה, אני עדיין, עוד שנה. עד שבסוף גם הוא הלך. ג'רי, זכרונו לברכה. קברנו אותו בירושלים. יומיים, ארבעה ימים אחרי כיפור. בסוכות. בסוכות. חצה את הכביש. אז אנחנו לא יודעים. איש לא יודע מה יהיה איתו היום, שוב יום אחד לפני מיטתך עומד אומנם בשבת כפלון ג' וכי אדם יודע מתי ימות, אלא כל יום יעשה תשובה, אנחנו יודעים מה אנחנו, אדם מתלונן, למה אתה שם אתה מעביר אותי איסורים, למה אתה מעביר אותי צער, למה אני נמצא בבית חולים, למה אני סובל בפרנסה, למה זה לא הולך לי, למה? אל תשאל למה. תגיד תודה על מה שיש, כי גם מה שיש לך לא מגיע לך כלום, לא מגיע לך לישון בבית שלך, לא מגיע לך שיהיה לך עבודה, שיהיה לך למה לקום בבוקר, לא מגיע לך שתראה את אשתך ואת הילדים, אנחנו יש לנו מה להתלונן? מה יתעודן אדם חי על חטאיו? וכי גבר על חטאיו אומרת הגמרא בקידוש דף פ עמוד ב', וכי מה יתעונן אדם על הקורות אותו? וכי הוא מתגבר על חטאיו? אז אין לנו מושג מה זה הדין של הקדוש ברוך הוא. אז בואו נחזור בחזרה. אז מה קורה בראש שנה? על דין בעולם הזה או על הדין בעולם הבא? אז בזה יש כל כך הרבה, אני לא אעייף אתכם, כל כך ברשב"א, בריטב"א, במאירי, כל המפרסמים, דנים, נחלקו בכל הנושא הזה, גם הגאון מווילנה. על מה הדין בדיוק? בסופו של דבר, בפשטות, הקדוש ברוך הוא דן את האדם בראש השנה, אז יש כמה שיטות בזה, כמה הסברים על מה דנים את האדם בראש השנה. אז אנחנו נדבר על זה גם כן בעוד שיעור נוסף, אבל בואו נסתכל עכשיו במצב של הדין, כן? תקשיבו. עכשיו, שאנחנו באים לדין, הקדוש ברוך הוא עוברים לפניו כבני מרום, שאלנו איך ייתכן שרשעים עדיין ממשיכים לחיות. תירוץ אחד, אומר גם המבינה, ייתכן שנגזר עליו מיתה על אותו רשע, אבל הוא לא מת השנה, אלא נגזר עליו להוריד לו מה-90 או 120 שנה או 70 שנה, ירד לו 20 שנה, בכלל לא שם לב. בום, הלך בתאונה. אז אתה מסתובב ומחייך ומבסוט, ואומר, הנה, עברו שנה, לא קרה כלום, סתם הפחידו אותי. יאללה, ממשיך לנסוע, ממשיך זה, ממשיך לעשות עבירות. ואתה לא יודע מה הורידו לך, אתה לא יודע מתי שעון מתקתק. אנחנו יכולים לדעת מה זה מיטה, מה זה... אם הוא עשה תשובה. וייתכן, כל רגע אדם יכול לעשות תשובה. לא, אני אומר, וישתנה לו. שחתכו לו 20 שנה, שנה אחרי זה עשה תשובה. יפה, שנה אחרי זה עשה תשובה, הוסיפו לו בחזרה. אז יזכה ליותר חיים. יוסיפו לך שנות חיים, על זה אנחנו אומרים, יוסיפו לך שנות חיים, שהשם מחזיר לו בחזרת החיים, לפי מעשיו עוד הפעם. וייתכן שזה יהיה אותו צדיק. וייתכן שיהיה אותו צדיק שנחתם לחיים, שבגלל עוונות מסוימות הוא היה צריך לקבל מיטה. אבל עכשיו נכתב לחיים, הוסיפו לו. לקחו מאותו רשע, הוסיפו לו. אורך ימים בימינם, משמאלה עושר וכבוד. אז אנחנו לא יודעים מה הדין. אז האם אנחנו מקבלים את הדין על העולם הזה או העולם הבא? אז בפשטות, כמו שאמרתי לכם, משהו מהרמב״ם שהדין ומהרמב״ן, שכל מה שאנחנו מתפללים זה הכל על הדין בעולם הזה. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים למענך אלוקים חיים. למה? למה תכתוב אותי פה? כי אני רוצה עדיין לשרת, אני עדיין רוצה לתפקד במפעל שלך. כל הייצור לפניך בא, אתה בא על המפעל. השם מסתכל לי על בן אדם, האם אתה מועיל לי במפעל, או שלא, אני פטר אותך. כל שנה יש מסיבת סיום, מחלקים מכתבי פיתורים. תראו כמה יצאו לחלט השנה. יש אנשים גם יצאו לחלט אצל בורא העולם. לחלל, לא יודע, לחלל. השם מרחם, אז האם אתה מועיל, האם אתה עושה משהו? לפעמים בורא עולם משאיר בן אדם לא בזכותו, אלא בזכות אשתו. כי לא מגיע לה למות. לא מגיע לה את הצער הזה. לכן רבי ישראל מסלנט אמר לתלמידים שלו, תתחתנו בחודש אלול לפני ראש שנה. שאם לא תזכו בדין בזכות עצמכם, בזכות האישה. שהיא יותר צדיקה ממכם. ככה אמר להם. הייתכן שאדם יזכה לחיים לא בגלל שמגיע לו,
בגלל הילדים שלו שלא מגיע להם את הצער, בגלל התלמידים שלו, בגלל הקהילה שלו, בגלל אנשים שאתה מזכה את הרבים. כמה אדם יכול לזכות בדין בזיכוי הרבים שהוא עושה בלחיצת כפתור, בשיעורי תורה, כל שיעור שאתם שומעים, תזכו, תשלחו לאחרים שגם תזכו, אתה יודע כמה זכויות? בן אדם אחד מנעת ממנו עירור עבירה פעם אחת. פעם אחת! אדם יודע איזה זכויות? אדם בכלל יכול לדעת. אז יש לנו אפשרות ברגע אחד לשנות הכל. בזה שאנחנו נראה לקדוש ברוך הוא, למענך אלוקים חיים. אני לא רוצה לחיות פה בשביל עצמי. אני רק בא לזכון, להדיר שמך בעולם. פה, בשביל זה אני בא לעולם הזה. אז שווה להעסיק אותך. משל למה הדבר דומה? אדם נכנס לבן. ביקש הלוואה 50,000 דולר. אמרו לו, שעשה החוצה. למה? אבל מה עשיתי? אמרו לו, תראה מה זה, תראה כמה קולקשנים, תראה כמה צ'קים חזרו לך, תראה את ה... עזוב, לך הביתה. לא מגיע, אבל אני רוצה לשנה, אני רוצה לקצת ל... כלום, לך הביתה. נכנס בן אדם שני, הוא ישב על הספסל בחוץ, נכנס בן אדם שני, אמר, אני רוצה הלוואה 100,000 דולר. שכן שלו. אומר לו, בא לזה, בא לבנק, נהל הבנק, אין בעיה, בוא, תחתום פה, תחתום שם. יאללה, קיבלת. הוא נכנס לחזרה, מה זה? תגיד לו, אני קיבל, ביקשתי רק 50, לא קיבלתי, הוא קיבל 100. אמר לו, מה אתה רוצה? בן אדם, אחד העובדים פה בבנק. מה אתה רוצה? הוא שדם. הוא מועיל לי פה, אני עכשיו צריך אותו, שזה רוצה להשקיע בעוד כמה דברים. אתה, מי אתה בכלל? מי אתה? כל הצ'קים שלך חוזרים, אצלנו הצ'קים אף פעם לא חוזרים. כן? אז איך אנחנו נזכה להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו בכלל מועילים פה בכלל, אנחנו עושים פה משהו? אנחנו לא יודעים. רק מה? אז בואו תקשיבו. לכן, כדי להסביר את המחלוקת בין הראשונים, אם אנחנו מתפללים על העולם הזה או על העולם הבא, זה גאון מווילנה עושה סדר. הוא אומר, חלק מהתפילות, זוכנו לחיים. מי כמוך אב הרחמי זוכר את צוריו ברחמים לחיים, הוא אומר, זה על העולם הבא. כשאנחנו אחרי זה, והטוב שלך לכן, הוא טוב לחיים טובים כל בני בריתך, ואחרי זה הוא בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, ישועה ונחמה, נזכר ונכתב לפניך, אנחנו, חומרי ישראל, לחיים טובים ולשלום, זה על העולם הזה. כמו מבינה, עושה פשרה. חלק על העולם הבא, חלק על העולם הזה. למה? הוא אומר ככה. הוא אומר שהדין, הבנתי אותו נכון, שזה... בכללי, הוא אומר שהדין שאדם זוכה לחיים, כוונה לחיי העולם הבא, אז איך השם, השם, איך תזכה אותי לעולם הבא? איך? אתה נותן לי חשק ללמוד, ואיך אני אלמד אם אין לי מה לאכול? איך אני יכול לתפקד? איך אני יכול לבוא לשיעור שאני חייב לעבוד עד שעה מאוחרת בחנות, נכון? איך אני אעשה מצוות שאין לי בקושי זה? מה אתה רוצה שאני איזה? שלא יהיה לחברים טובים? אז אני חייב, כדי שאם אתה זכית אותי לעולם הבא, אתה צריך לתת לי תנאים בעולם הזה. אז על החיים זה גם על העולם הזה וגם על העולם הבא. אבל אדם שזכה חס ושלום למיטה בעולם הבא, מה השם עושה? נותן לו פה בעולם הזה, לך, קח ג'צקי. אדם שיש לו ג'צקי, מה אתה רוצה שיש לו שיעור? נכון? מה בא יותר כיף, פה או בחור? ג'צק, בים, ברור. טעף על הגלים, אף חסכך, נכון? מה? יותר כיף. מה יותר כיף, לשבת בז'קוזי או לשבת בשיעור? מה זה? נכון? השתבח שמו, אז השם אומר לו, קח, תהנה, נכון? אז נותן לו פה! אבל תורדו מן העולם הבא. תורדו מן העולם הבא, תמשיך כיף, יקף כיופק. אבל אתה לא מבין שאין לך זכות, אומר לי, אין לי חשק לבוא, אין לי חשק. לא רוצה, לא מרגיש. לא, אין לי כוח לבוא לשיעור, אין לי כוח לקום בבוקר, לא מצליח לקום, אין בעיה, תהיה עסוק. אני אתן לך פרנסה, תהיה עסוק, אבל אל תשכח מי עשה אותך עסוק. נכון? אתם מכירים את אותו אחד שהלו, הלו, עבודה. אין, אף אחד לא מתקשר אליו, אף אחד לא רוצה את השירותים שלו, אף אחד לא רוצה את הסרוויס. אמר לו חבר שלו, כל אחד שמתקשר אליך, תגיד לו, תשמע, סקדג'ול, אני אנסה לשים אותך ביום שלישי, כי אני עסוק כל השבוע, אין בעיה. השני אומר לו, בדצמבר, היום התקשרתי לרופא שיניים, אמר לי, בדצמבר יש לנו תור. אמרתי לו, אין בעיה, אני אחכה לדצמבר. יש כאלה, אז הוא אמר לו, כל פעם מתקשרים אליך, תגיד, שבוע הבא, עוד שבועיים, עוד חודשיים, אני אמצא לך תור, תשמע, אני עמוס, אני עסוק, אני זה, אין לי. בוא נראו, בן אדם, כמו שצריך, הוא עסוק מאוד, אין לו זמן.
אם אין לו זמן, התחיל לצבור בו מוניטין, ובאמת עלה לו השם. יום אחד התקשר אליו חבר שלו, אמר לו, קובי, מה נשמע? אמר לו, אני עסוק, אני יכול לדבר איתך רק ביום שלישי. אל תשכח מי עשה אותך עסוק, עלי אתה אומר לי, אתה עסוק. אתה מבין? אז השם עשה אותנו עסוקים, אבל אתה לא מבין שזה למיטה, זה לא לחיים. זה למיטה! אתה אמור להתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי פרנסה שאני יכול לשבת ללמוד עד 11 בבוקר, עד 1 בצהריים, שאני יכול להיות בערב פה, אני יכול להיות לשבת, לבוא כל יום למניין, כל יום לתפילה, להתחזק. אבל השם מה? כך, אין בעיה. השם ישמור, אז אתה לא יודע מה יהיה. למה? כי לתורדו מן העולם הבא, אז השם מרחיק אותו. תרחק מהבית כנסת, תריב עם ההוא, אל תיכנס בגלל ההוא. כל מיני סיבות, השם יסובב הסיבות, שבסוף ירחיק אותך לאט לאט. אז זו התפילה שאנחנו מתפללים. בכל התפילות בראש שנה. הבעל שם טוב אומר מהלך אחר. בואו תקשיב. מה זה חיים ומה זה מתים? פחד פחדים, הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, מה זה זוכרנו לחיים ומה זה כותבנו בספר חיים למענך אלוקים חיים? אומר הבעל שם טוב, יש שתי סוגי אנשים שעובדים את השם. הבעל שם טוב חוזר על זה בהרבה הרבה מקומות. יש אדם שעובד את השם, עובד אותו, לומד תורה, מזכר רבים, עושה שיעורים, בא לתפילות, כן, נותן צדקות. אתה שואל אותו, תגיד לי, מי זה שקם בבוקר היום? תשמע, אני, איך אחד אמר לי פה, אני 40 שנה בנץ. אני לא מפספס. אתה 40 שנה בנץ. למחרת הוא לא קם שחיר. אתה שואל אותו, מי נתן? תשמע, אני אחד התומכים, אני אחד התורמים, אני נתתי פה צ'קי, אני... נכון? אתה שואל אותו, תגיד לי, מי זה האדם שהוא בעל מידות? תשמע, אני בעל מידות, אני עובד השם, אני... כל מה שאתה שואל אותו זה אני ואני ואני ואני. מי זה שכתב את הספר הזה? כן, מה ש... אני, ברוך השם. מי זה שמסר שיעור? אני. מי זה ש... הכל זוקף לעצמו. יש אדם שעובד את השם, אין אני. מי זה שעכשיו ימצא פה? ברור עולם, דבר דרכי. השם מזכה כל אחד ואחד ממכם, וכל אחד ואחד מאיתנו שקם לשחית, בא לשיעור, נותן צדקה, השם מזכה אותך, זה בכלל לא אתה, כי מי אתה? קמצן, שלא יכול לתת דולר. מי אתה באמת? לא מסוגל לקום לשחית. מה יותר כיף? להמשיך לישון, נכון? אז מי זה ששמר שבת? בכלל לא אתה. אתה לא שומר שבת, זה השם מזכה אותך שתשמור שבת. הרחמנו יזכנו ויקרבנו, שכל הזמן השם הוא יזכנו לקבל שבתות. נכון? כל הזמן יזכנו. אומר הבעל שם טוב, מה זה ספרי חיים ומה זה ספרי מתים? ספרי חיים זה מי שזוכה לחיות עם בורא עולם, שהוא ובורא עולם זה אותו אחד. אני ובורא עולם זה אותו אחד, אני חלק אלוקא ממעל, אני חי, השם נושם דרכי. זה לא, הוא אני והוא, אין עוד מלבדו. אני חלק בלתי נפרד מאבא. זה ברא קרא דאבוה. זאת אומרת שכל רגע ש... אז אני לא מרגיש מעליך, לא מרגיש מעל אף אחד, השם מזכה אותי, שתבח שמו. אבל איפה אני באמת? אני השם איפה? אני השם מרחם עליי, השם לא מזכה אותי. השם יכול לעשות הרבה דברים שאני לא יהיה פה בכלל. נכון? שאף אחד לא יהיה פה. כל אחד שיושב פה זה זכות. יש פה הרבה אנשים שהיו פה ולא נמצאים פה, או לא יכלו לבוא לפה. זה זכות. זה לא עכשיו אתה תבוא לחבר, שמע, הייתי בשיעור, מה, איפה אתה? בכלל לא באת. השם זיכה אותי, ברוך השם, לחבר ספר, השם זיכה אותי, ברוך השם, למסור שיעור, לחדש חידושים. מי שלא חי עם בורא עולם, אומר הבעל שם טוב, ייתכן שילמד, ויכתוב, ויחדש, וילמד כל יום, ויקום בבוקר לשחרית, ויעשה צדקות. אבל הוא נחתם למיטה, אין קשר בינו לבין בורא. איזה מפחיד. איך זה יכול להיות? למה אני אסביר? אני אסביר. איך זה יכול להיות? למה? כי הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, אדם שיש לו גאווה שזוקף הכל לעצמו. אז הקדוש ברוך הוא, אתה מיישות בפני עצמך?
אז השם מה עושה? גורם לו להרחיק אותו שהוא יהיה עם עצמו בגאווה שלו. זה הכל אני ואני ואני. אני ואני ואני. כמובן, תורת הבעל שם טוב זה לא על רגל אחת, זה אנחנו לומדים את זה ברוך השם כל שבוע וצריך להבין את זה. לפי הבעל שם טוב, הבעל שם טוב טוען שאדם הוא לא זה שעושה, ליאור תקשיב, אדם הוא לא עושה את המעשים, מי עושה את כל המעשים? השם הוא ריבון כל המעשים. כן, בנו מעשים. השם הוא זה שלומד תורה. נכון, הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר? שהשם, השם לומד איתך תורה. שונה. שאתה, שונה איתך ביחד. איפה? אז השם מזכה אותך לשמור שבת. אז אומר הבעל שם טוב, זה ספרי חיים שאתה חי ככה. ספרי מתים, אין קשר בינך לבין בורא עולם. אתם יכולים לראות בחורי ישיבה, תלמידי חכמים, רבנים, כל אני ואני, אני מחדש, אני עושה, אני לומד, אני זה, אני כל בפלפול, הכל, אין קשר. כמובן, הכל עושים לקדוש ברוך הוא, אבל זה הכל לוקחים לעצמם, השם מרחם מלא גאווה. אדם שחי בשפלות, ואז מרגישים מעל כולם. אדם שחי בשפלות וענווה, אני לא יותר טוב ממך, הפוך. הפוך. כל אחד שיושב פה פי עשר יותר ממני, כי אם אתם הייתם יודעים מה שאני יודע, הייתי פי עשר צדיקים יותר ממני, נכון? ואם אני הייתי מכולכם, בכלל לא הייתי פה עכשיו. הייתי שם לי סרט בנטפליקס, באמת. נכון? אז כולכם יותר צדיקים ממני. אז אדם שחי, שהוא לא לוקח על עצמו שום קרדיט, אז מלו בשפלות ואני אוהב את כולם. השם מזכה אותי, זה בכלל לא אני בכלל נמצא פה. אדם שלא זכה להיות לא בספרי צדיקים, לא בספרי חיים ולא בספרי מתים, איפה הוא? ספרן של בנוני. מה זה אומר הבעל שם טוב? זה הכי קשה. אומר הבעל שם טוב, יום אחד אתה באורות, יום אחד אתה כולך מרגיש קרבת השם, יום אחד אתה בא לתפילה בחשק, בא לסליחות, בא לשיעור, כולך בזה, מרגיש שאתה בורא עולם, הכל. יום אחד, בום, מתרסק. יום אחד אין לי כוח, לא רוצה ללמוד, עזוב אותך, נופל באווירו, נופל לשמיעת העיניים, ופגם הבריאה, נופל, לא רוצה כלום. תלוי. אה? תלוי. זה תלויים ועומדים. זה נקרא כף הקלע, אומר הבעל שם טוב. כף הקלע, יום אחד אתה פה, יום אחד אתה שם. יום אחד אתה פה, אין יציבות. למה השם עושה את זה, שלא יהיה לך יציבות? עד שתכיר במי שאמר והיה עולם, שזה לא אתה זהו. ברגע שאתה לוקח לעצמך את הקרדיט, אני, בום, למחרת אתה לא קם שחית. אחרי אתה מאחר, אחרי אתה נופל. פתאום, כן. פתאום קורא לך דברים, אתה אומר, בוא נחי הגעתי לפה. איך הגעתי למקום הזה? איך הגעתי לדבר? איך אמרתי? איך התנהגתי בכעס? אתה בא לילדים, בכעס, בלגן, רב עם האישה. בוא נע, אבל לפני שנייה היית, נכנסת לתפילה, התפללת מנחה, שיחקת את הצדיק. אתה בא, פוטה מתחרה, בשנייה השם עוזב אותך. זה קו הקלע. לכן אומר הבעל שם טוב שבתפילה יכוון שהשם יעורר עליו רחמי שמיים. למה שיזכה אותו תמיד, להיות בספרן של צדיקים זה בספר החיים והשלום, שבן אדם יהיה כל הזמן מחובר, שלא ישכח מי מזכה אותו, שלא ישכח מי הקדוש ברוך הוא. וזה כל המטרה של מה? של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בראש שנה. לא מזכירים לו חטא, לא עבור, לא מעניין מה עשית, כן עשית, על מה מסתכלים? איפה אתה? כמו שאמרנו, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, בן זה קרא דאבוע. בן אין לו שום ישות בפני עצמו. מה שאני עושה זה מה שאתה מזכה אותי, מה שאתה נתת לי, מה שאתה חינכת אותי, מה שאתה גידלת אותי. אז רחמנו כרחם אבל בנים, כי אני הבן שלך, זה מעורר רחמי שמיים. אני ממליך אותך, אין פה, זה המלכת השם. אבל אם לא, אבל אם כעבדים, עבד, תשאל אותו, מי נקרא את הרצפן? תשמע, אני מנקה רצפות כבר 18 שנה על הכביש. תשמע, אני ניקיון, אצלי זה ניקיון, נכון? עבד, תשאל אותו, מי עשה, מי צבע, מי? זה הכל אני. לכן אתה צריך לשלם לי. אם כעבדים, איי, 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 איננו לך תלויות, עד שתכוננו את הוציא לאו משפטנו קדוש. שם תרחם עלינו, שאנחנו נזכה להרגיש שאנחנו לא מציאותיים בכלל, זה כל המציאות היא רק אילוזן, זה רק דמיון. אתה עם כל הגוש בשר, 60, 70, 80 קילו, חד חד גוש בשר, מי אתה בכלל?
מי אנחנו בכלל? אנחנו יכולים להזיז אצבע בלעדי הבורא עולם? אתה יכול ללכת לעבודה בכלל? אתה יכול להגיד שהכל נהיה בדברו? אתה סיפרת מאדם בבית חולים או אדם שעובר איזה כאב? דבר הכי פשוט לא יכול לעשות. בקורונה ראינו, לא יכולים ללכת לבית כנסת אפילו, בקורונה אתה יכול להתפלל, כמה פעמים אתה בכלל יכול ללמוד, לא יכול לפתוח ספר בכלל, אז השם מזכה אותך כל הזמן מחדש. השם מעורר בך את הרצון, הרצון בא מהכתר העליון. מתי שאתה מכתיר את הקדוש ברוך הוא, אז השם מעורר את הרצון. כך כותב בעל הסולם. השם מעורר את הרצון הפנימי שיש לך, זה משביע לכל חי רצון. פעם שאלו את רבי סלמן מסלנטר. שאלו אותו, כבוד הרב, מה אתה מדבר עם הזקן הזה פה בחוץ, איזה חצי שעה, 40 דקות? וואלה, אתה בקושי איתנו מדבר, אנחנו תלמידים שלך כבר 15 שנה, אתה רק קדושה, טהרה, מוסר, היה שבראש תנועת המוסר, רבי סלמן מסלנט. אתה בא, מדבר איתו עם הזקן הזה, גם, מה הוא עשיר? הוא אחד מהטוימחים, אחד מהמייסדים, אחד מה... מהמקימי המקום, לא, הוא לא עשיר, אולי הוא תלמיד חוכם, אולי אתם מדברים מבינים, הוא לא עם הארץ פשוט. אז למה אתה מדבר איתו? אמר להם רבי ישראל מסלנט, הוא קיבל את המחלה ונשאר לו חודשיים לחיות. והוא אמר לי שלפני שהוא נפטר, הוא רוצה לפתוח כולל. אז אני עדיין... משכנע אותו שעדיין יהיה לו את הרצון, לפחות שימות עם רצון לפתוח כל הלב. שימות עם אותו רצון. לפחות שלא יבטל את אותו רצון, כי הוא אמר לי שאולי הוא לא, אולי זה, אולי ייתן את זה לילדים, אולי יש לו איזה סכום של כסף, הוא רוצה. אז אני מעורר בו את הרצון. השם, כל יום אנחנו מפללים השם שלא תאבד לי את הרצון, כי הרצון לא בא ממני בכלל. אני לא רוצה כלום. מה אני רוצה? את אשר התרת, אסרתי, ואת אשר אסרת, התרתי. זה מה שאומר הבא השם, טוב, שיוויתי השם, אתה רוצה לראות את השם, תבין שאתה לנגדו תמיד. אתה, מה, אני לנגדו, ואני רוצה, אני... מה שאתה רוצה זה השם מזכה אותך. גם את האמונה וביטחון שיש לך, השם נותן לך. כי בשנייה השם מוריד אותך, ועוזב לך את האמונה, פתאום אתה לא מאמין, פתאום אתה מתחיל לשאול שאלות, שמע, אולי זה לא בדיוק ככה. נכון? זה ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, לא מזכירים כלום. תמלוך אתה הוא השם אלוקינו. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. מה זה אתה פעלתו? אתה עושה את הכל. ויאמר כל אשר נשמע באפו השם אלוקי ישראל מלך. לכן אנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מוציאים את הנשימה הראשונה שהשם נפח באפם נשמת חיים. השם הוא חלק מאיתנו, כל נשימה שלנו. אנחנו מחזירים לו בחזרה, אנחנו ממליכים אותו ואומרים לו, אבא, זה אתה, זה לא אני, תצלח לי על כל מה שהתרחקתי וחשבתי שזה אני. זה הספרי מתים, ספרי חיים, שהשם יזכה אותנו להמשיך לחיות. לא חיים של עוללות, לא חיים של מסעדות וברים וקיולים וקשקושים וכל מיני, גם את זה אפשר ליהנות, אפשר, אבל שמה החיים שלך? שהחיים שלך תהיו חיי תורה, כי הם חיינו ואורך ימינו. השיבנו אבינו, דבר ראשון, אם אדם עושה את שעות תשובה זה לתורתך. אדם יחשוב, השם, כמה מסכתות סיימתי השנה, כמה סימנים בשולחן ערוך סיימתי, כמה שיעורים השתתפתי, כמה השם זיכית אותי, כי אומר הרמב"ן, שם נקבע לאדם הרמה הרוחנית שלו של אותה שנה. כמה הוא יזכה להתקרב, כמה הוא יזכה ללמוד, כמה תפילות, כמה צדקות. כמו שהכסף שלא ילך לקשקושים, אלה בעיות. כמה אתה תורם כל חודש, אל תבלבל לי את המוח שאתה בעל צדקה. כמה צ'קים אתה כותב בסתר למשפחות נזקקות. כמה אתה עוזר ליתומים, לאלמנות, לתלמוד תורה, לישיבות, לרבנים, לתלמידי חכמים, לקהיל. כמה אתה נותן? לא רק שנוחה, לא רק שזה. ככה בסדר בלי שאף אחד יודע. אז זה מה שהשם מזכה אותנו. השם מזכה אותך שכל זה הזכויות יהיה שלך, כפול כפל כפלה, אדם מבוא לשמיים, כדי לו חיברת ספרים, בנית מקוואות, כאילו, אמר, לא עשיתי כלום, עבדתי, והיה לי פלי מרקט. לא, אתה נתת צדקה. בזכותך אותו רב יכל ללמוד, בזכותך אותה קהילה יכלה להתקיים, בזכותך אותו מקום, עלה. התחזקו עוד אנשים, גדלו, נכנסו לישיבות, פתחו תלמודי תורה, פתחו כוללים, פתחו ישיבות, ההוא חיבר ספרים, ההוא. זה הכל לזכותך, אדם יכול לעשות.
לכן תהיה האדם שהרבים צריכים לו, אחד הדברים של לזכות בדין. נזכה לחיים, שאני אזכה לחיים כאלו, לחיים האמיתיים, לא לחיי עוללות. יש 8 מיליארד אנשים בעולם, אבל כמה באמת חיים? צערנו לא הרבה. רשעים בחייהם קרויים מתים. למה? איך זה יכול להיות? מה בברכות יתחת? למה? צדיקים במיטתם קרויים חיים. איך זה יכול להיות? אבל הוא מת. כי מוות וחיים זה לא מה שאתה רואה עם בן אדם מעל הקרקע או מתחת לקרקע. זה מה אתה עושה עם החיים שלך. הרשע אמנם הוא חי, אבל הוא מת. הוא לא מייצר כלום, הוא לא מחיה כלום. הוא לא עושה שום דבר שמחיה את הנשמה שלו. איך אומרים, מישהו אמר פעם באנגלית, there is 8 billion people live in this world, but only few of them alive. באנגלית זה נשמע יותר טוב. מה זה? יש 8 מיליארד אנשים חיים, אבל רק חלק מהם בחיים. למה? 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 ויש צדיקים שנפטרו מן העולם הזה, אבל מעשיהם והספרים שלהם והשיעורי תורה שלהם מתגלגלים, והתלמידים שלהם והתלמידי תלמידיון, על כל זה, על זה אנחנו צריכים לזכות. השם תזכה אותי שהשנה הזאת תהיה השנה האחרונה שאני אמשיך בשטויות. השנה הזאת אני רוצה למענך לקבל איזו קבלה מסוימת של ללכת איתה. זה ריבונו של עולם, אני רוצה שדפוזיט, אני נכנס איתך שותף בבנק, אני שותף במפעל, אני הולך להפיץ לך את המפעל, הולך להרים אותו, הולך לשים את המוצרים הכי טובים, לשים את האינבנטורי, לסדר לך כלקוחות, לעשות לך פרסומים, מרקטינג, הכל! אני חלק מהמפעל! אני לא עוד אחד שפותח את המעלית וסוגר את המעלית. אני חלק בלתי נפרד. אתה לא יכול לוותר עליי. למה? כי ייתכן שהאדם ימשיך לחיות, אבל השם ויתר עליו, חס ושלום. ייתכן, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, ייתכן העוון נסלח, ואין חפץ השם בו. השם לא רוצה אותך. העוון נסלח, סלחתי לך, תמשיך בחיים, יש כמה דברים שאני צריך לשלם לך, אבל השם לא, אין לך סייעתא דשמיא. לא יישא השם פניו אליך, ולא... השם ירחם. לכן, זו ההזדמנות שלנו לעורר את הרחמים. להתחיל לקחת... טיפה יותר ברצינות. למה? פעם התווכחו שתי תלמידים של הרב חיים מוולוז'ין. התווכחו, אנחנו בפרשת כי תצא למלחמה על אויביך, נסיים בזה, למלחמת היצר. שאלו, התווכחו עם עצמם, מה עדיף, להילחם ביצר או לברוח ממנו? מה עדיף? אחד אמר, תשמע, אי אפשר להילחם ביצר, היצר הוא מאש, אנחנו בשר ואדם, אי אפשר, חייב לברוח. השני אמר, לא, אתה לא תילחם, אתה לא תצא להילחם. אין, אתה לא יכול. תצא להילחם מאויביך, נכון? נתנו השם ולוקח בידיך, אתה חייב להילחם, לגמור אותו לרוץ, לראות מה... בא הרב שלהם, רב חיים וולוז'ין. אמר להם, מה אתם מתווכחים? אני שומע פה צעקות. אמרו לו, אנחנו מתווכחים, האם צריך להילחם ביצר או לברוח מהיצר? אמר להם, בוא מה אומר רבנו? אמר להם, בוא אני אגיד לכם. ייתכן שאתה צודק שצריך לברוח מהיצר. אני מכיר את היצר יותר משתיכם. וייתכן שאתה צודק שצריך להילחם ביצר. לא משנה מה תעשה, היצר רוצה רק דבר אחד. שלא תלמד תורה. היצר יעשה הכל, לא משנה אם תילחם בו, תברח ממנו, יעשה הכל שלא תלמד תורה. כי הוא יודע שרק בלידי התורה, אתה תוכל לעזור. האור שבא מחזירן למותיו, לכן השיבנו אבינו קודם כל לתורתך. קודם כל שיהיה לך שעה של גביעות, דף גמרא, שיעור קבוע, משהו שאתה לא נכנס לראש שנה בלי קבלה. כל אחד שיושב מאיתכם יכול לסיים 10 מסכתות השנה הזאת. כל אחד מאיתכם יכול לסיים כרך בשולחן ערוך. כל אחד מאיתכם יכול לדעת ש"ס ופוסקים. כל אחד מאיתכם יכול לגדול תמיד חכם. זה הכל תלוי בנו, אם אנחנו רוצים. מה אתה רוצה? אתה רוצה את זה או שאתה רוצה משהו אחר? אתה צריך לבכות על זה, להתפלל על זה. ואז השם ירחם עלינו. ואז השם יושיע אותנו ויזכה אותנו בדין לחיים אמיתיים. זה ספרן של חיים. זו ההזדמנות שיש לנו, שבעזרת השם נזכה להמליך את הקדוש ברוך הוא ולחיות ולהרגיש שהקדוש ברוך הוא
הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו, ואנחנו שום דבר בלעדיו, ולכן נזכה לכוון למענך אלוקים חיים, שיהיה שווה לקדוש ברוך הוא להשאיר אותנו פה בעולם הזה, שנוכל להמשיך במפעל שלו, להגדיל תורה ולהדירה, אמן ואמן. רבי חנניה. רבי חנניה, בבקשה.